جدا. יש שם אש. יש בוערת בחוץ. זה בלגן. יש בו הכל בזה. אוי, זה שוק? כן. יש פה מאפייה. זה כבר טוב. יש פה קבב למי שרוצה. יש קבב, יש בטח גם שווארמה, לא? כן, למרות שלא נראה לי מסעדה פופולרית. בקלאות בחבל הזמן. רגע, אני מציע אבל שניתן לה לעשות שני סיבובים מאיפה וכמה, אי אפשר להתפזר יותר מדי. עכשיו אנחנו, הזמן שלנו לא כל כך. אנחנו רוצים לסדר את הדרכונים. אני בעד שאנחנו ניכנס למאפייה ונקנה ביחד